מתי שיש קדושה גבוהה מאוד מאוד, יש הסתרה. כמו למשל הכהן הגדול שצריכים להפריש אותו לפני שהוא ייכנס לקודש הקודשים, מפרישים אותו 7 ימים, זה הסתרה. בשביל שהוא ייכנס לקודש הקודשים, יהיה לו גילוי. לפני שעם ישראל היו צריכים להיבדל 3 ימים, אז זה למעשה נקרא הסתרה. אבל הדרגה הזאת היא קדושה. עכשיו אנחנו גם נמצאים בהסתרה, אבל לא רק בדרגה שזה לא דרגה של קדושה, אלא זה נקרא טומאה. מה העניין הטומאה הזאת? הטומאה הזאת זה נקרא בין המצרים. זה הטומאה של חורבן בית המקדש. אז המסך שמבדיל אותנו בין קודש הקודשים לבין ההתעלות והקדושה, זה לא המסך הערפל שהיה של התורה, ולא המסך של הכהן הגדול, ולא המסך של עם ישראל, אלא זה מסך של טומאה. והטומאה הזאת, אי אפשר לבקוע את הטומאה הזאת רק על ידי מידת האמת. כשאדם יהיה אמת לאמיתה, הוא יכול לבקוע את כל המסכים. כשמשה רבנו, לפני שהוא קיבל את התורה, הוא זעק וצעק להשם יתברך שיכוון אותו לאמת. ודעתו של משה הייתה בטלה ומבוטלת לקודשא בריחו. ולכן זה התורה של משה רבנו. התורה שמשה רבנו נתן לנו את התורה, הוא לא נתן לנו רק את התורה בשביל שנלמד אותה. כי זה שבן אדם לומד את התורה ויודע את התורה, זה הכל טוב, והודו לשם על זה. אבל העיקר שהוא ייקח את התורה, ויקח את טעמי התורה ואת פנימיות התורה, והוא יכוון לאמת לאמיתה על ידי התורה. זאת אומרת, כשאדם לומד את התורה, הוא צריך לכוון כל הזמן לאמת לאמיתה, לשם שמיים, לכבודו יתברך, שהכל יהיה לכבודו, לנחת רוח לפניו, ולהבין ולכוון באמת לאמת לאמיתה, לדעתם וכוונתם ופירושם, ושלא תצא חס ושלום שגגה, הן בהבנה, הן בפירוש, הן בפסיקה, הן בכל ודבר ודבר. מה הטעם ומה הדעת שאני שואף, על מה אני מתבונן, זה נקרא אמת לאמיתה. וזו הייתה הדעת של משה רבנו, שעל זה הוא נתן לנו את התורה. לכן כל פעם מזכירים הבוחר משה עבדו, ומזכירים את משה רבנו, כי משה רבנו הוא היה ענב, והענבה היא האמת. כי השם ברוך הוא רוצה שכל הנבראים יהיו כנועים לפניו יתברך. הוא רוצה שימליכו אותו יתברך. הוא רוצה שיהיה להם ענבה, הוא רוצה שיהיה להם ביטול אליו יתברך. הוא רוצה שיהיה להם שפלות אליו יתברך. שלא יבטחו במעשה ידיהם, שלא יבטחו בחוכמתם, שלא יבטחו ברוב עושרם, שיבטחו בו יתברך. שברגע שאדם יש לו נגיעות וזה העולם, הוא חושב שיש לו משהו משלו, או שהוא בוטח בדעתו, או בוטח בעושרו, בוטח בגבורתו, אז זה נקרא למעשה בין המצרים. עכשיו, אי אפשר לבקוע את הטומאה רק על ידי מידת האמת. למה השם ברוך הוא עכשיו לא גואל את עם ישראל? למה השם ברוך הוא לא מביא את הגאולה עכשיו? למה עכשיו לא זוכים לגאולה? בגלל שאין מידת האמת בעולם. אם הייתה מידת האמת והיו כולם אמת ואנשי אמת, אז מיד השם ברוך הוא היה מביא משיח. מיד השם ברוך הוא היה מביא בית המקדש. מיד השם ברוך הוא היה גואל ישראל. ובגלל שאין מידת האמת, אז השם ברוך הוא משאיר את כל העולם עד שהם יגיעו לאמת. ושהם יגיעו לאמת, הם יצטרכו לחתור אחרי האמת לאמת לאמיתה. שבתוך האמת יש דרגות. כשמגיעים לאמת זה רק שער. ועד שצריך להיכנס לתוך האמת, יש עוד דרגה של האמת של האמיתה. וזה נקרא הקבלת התורה של משה. השם ברוך הוא עשה ערפל על הר סיני. למה השם ברוך הוא עשה ערפל? מה העניין של הערפל? השם ברוך הוא צריך להסתיר משהו, הכל זה הסתרה. לסיבה של הערפל, בפשטות, להסביר שאי אפשר להגיע ולהתקרב ולראות בעיני השכל את האמת לאמיתה. יש דבר יפה שרבי נתן, שהוא כותב בליקוטי הלכות, הוא מסביר, זה הרבה פעמים בליקוטי הלכות, יש את זה. זה ספר קדוש ונורא ועצום על הביאור וטעמי ההלכות. הוא מסביר שעיקר האמת, שידע אדם שהוא רחוק מהאמת, שתכלית הריחוק, זה עיקר האמת. שאדם, אם אתה רוצה לדעת אם אתה אמיתי, עיקר האמת שלך שאתה תדע שאתה הכי רחוק מהאמת. שלא יסבור אדם בדעתו, חס ושלום,
שהוא אמיתי. כי הרבה העולם הם טועים וחושבים שהם אמת. והשאלה היא האם אותו אחד הוא אמת כמותו. אז לכן עיקר האמת זה שידע אדם שהוא הכי רחוק מהאמת. זה עיקר האמת. וברגע שהאדם ידע שהוא הכי רחוק מהאמת, אז מן הסתם מן השמיים יזכו אותו להתקרב לאמת. אמר פעם הבעל אהבת ישראל מוויז'ניץ, רב ישראל מוויז'ניץ אמר, היה הסבא של האדמו"ר, אבא של אמרי חיים מוויז'ניץ, סבא של האדמו"ר שנפטר. הוא אמר פעם שלהגיע לאמת אף פעם לא הכרתי מי שהגיע, אבל ראיתי אנשים שרחוקים מן השקר. אי אפשר לבוא להגיד אדם שהוא הגיע לאמת. אפשר להגיד שאנשים ברחו מן השקר, רחוקים מן השקר, אבל האמת כל כך קשה להסביר מי זה שזכה להגיע לאמת. ובתוך שמגיעים לאמת צריך לזכות להגיע לאמת, לאמיתה. ועכשיו שנמצאים בזמן הזה של גלות ונחרב בית המקדש וכולם הולכים, עומדים וטועים וממשיכים בגלות הדעת שלהם ונלחמים במסך של טומאה, שהטומאה הזאת זה כל המחשבות שיש בעולם, זה כל הדעות, זה כל הגאווה, זה כל העוונות, זה כל הפשעים, זה כל הדעות שיש בעולם, הכל זה נקרא מסך אחד גדול. ושאדם באמת אוהב השם, ודבק בשם ועושה תשובה לפני השם, יש לו אמת בידו, יש לו אמת לאמיתה. הוא כל הזמן כוסף לשם, והוא חושב תמיד על התכלית שלו, יכול לבקוע את המסך הזה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישפיע השפעות טובות, ושנזכה לעשות להשם ברוך הוא נחת רוח, שנזכה לאמת לאמיתה, שנזכה לדבוק בו יתברך באמת, בפשיטות, להיות תמים לפניו יתברך, לעבוד אותו יתברך, לעשות לפניו יתברך נחת רוח, לקוות ולהתפלל ולייחל שהשם ברוך הוא יבנה את ביתו יתברך, בית המקדש, להמליך אותו יתברך בכל העולמות, ושיעידון יגידון כולם כאחד, אדוני אחד ושמו אחד. השם ברוך הוא ימלוך עלינו לעולם ועד, ונזכה לגאולה השלמה.